הלו. יאללה, אבא. חיים, איפה אתה, תגיד לי? עובד, מאיפה אני? כל יום אני אתקשר עליך, אתה לא עונה, לא חוזר. ומה אני אעשה שאני עובד? ומה, אתה רוצה פרס שאתה עובד, ומה? אני בגילך עבדתי 5 עבודות. איפה, אצל המלך? וואלה, יאללה. יאללה. מה עם אגם? מה עם אגם? קצינה בכוח פי.ג'יי. תביא לי אותה, אני רוצה להגיד לה לילה טוב. זריז אבל. תביא לי אותה, נו. בלי סיפורי מעברות. בסדר, יאללה. רגע, אגם, סבא. הלו. אגם? היי סבא, מה שלומך? ז'ינג'לי, מה שלומך, עמרי? שלומי טוב, מה שלומך? בסדר, התגעגעתי אליך. אוי סבא, איזה מתוק אתה. איזה חמודה שלי. מתי את באה לבקר אצלי? יש לך נטפליקס? נטפליקס ויוטיוב. כן, אני אעשה לך פה בידור, אני אשים לך פה בטלוויזיה, מה שתרצי. יו, רגע! אני- אפשר את הבובה של מטוסי העל, פליז פליז? בסדר, אני אקנית לך. את רוצה את הבובה? אפשר 2? כן. אז מחר אני אבוא בלי נדר. טוב. תודה סבא, אני אוהבת אותך. אמרתי שאני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך סבא. מה? אני אוהבת אותך סבא. בסדר, נחובש, כי אני אוהב אותך. ביי.